לפני שנראה טבלה מעניינת, גאולה שלמה, פעם אחת בתורה, כן, גאולה שלמה, לצד עדיין אנחנו נראה לנו את הגאולה שלמה, נראה פסוקים מעניינים, קודם את הפסוק, והמך, כולם צדיקים, לעולם יש הארץ, כלומר, ממש, המך כולם צדיקים, אז ירשו ארץ ישעיהו, סמך כפה לב. ונראה גימטריה מעניינת, ישראל, הגימטריה של ישראל, כפי שנראה, 10-300-200-130, 541, 541, שזה גם בעל גימטריה של 10, וישמעאל, כן, המדרש אומר, שבשניהם גם בקל וגם בישמעאל, יש קל, כלומר ישראל, עם קל וישמעאל, בגלל שזה מלחמת דת, מלחמת אמונה, לא מלחם פוליטית, ולכן לא תיפטר על ידי פוליטיקה. יכול להיות ישמעאל בגימטריה, אם תעשו את החשבון גם, מגיע ל-451. ככה שההבדל, בעצם אותם ספרות, 5-5, 4-4, 1-1, אבל ישראל גבוהים יותר בגימטריה, ו-541 פחות 451, 90, האות צדיק, צדיק דרך אגב זה האות של חודש שבט על פי ספר היצירה, אפשרות בספר שלנו, מזל ישראל, יכול להיות מעניין, צדיקים, ישראל יש את הצדיק, את הצדקות, צדק צדק תרדוף וירשת את הארץ, כן, כשאין את הצדק, אין את הצדקות, חסר מישראל, כשהצדקות חסרה, 90, חסר, אז הצדיק חסר, ואז באים ישמעאלים, אומרים מה, הארץ שלנו, אנחנו שומרים את המילה, אנחנו מאמינים בשם אחד, אנחנו מתפללים לו 5 פעמים ביום, אם כן נראה טבלה מעניינת שפעם אחת בתורה מופיעה, אם כן, מה אנחנו רואים פה? פעם אחת בתורה מופיעה גאולה שלמה. זה הדרך היחידה שזה מופיע גאולה שלמה, ובהגבלה, שזה משמעותי בדילוגים משיח, ועוד פעם, התנאי, גאולה שלמה אתם רוצים, צדק צדק תרדוב, צדקות, השבת, את הקדושה, את ערכי היהדות, תשמרו במלואן, אז תהיו צדיקים, אמר כולם צדיקים, ישראל, כולם צדיקים, אז תרשו ארץ, ומעניין הזמן המתאים ביותר, תשע"ו, ממש השנה של עמוס, יש שמיטה שהזמן הראוי, אבל כמובן, בשביל זה צריך את התנאי, צדקות, קדושה, צדק, כל הערכים האלה שנצרנו קצת חסרים, ורק על ידי שמירת השבת, שזה יסוד הצדיק, כפי שכתוב בספרים, הצדקות תלויה בשבת, הקדושה תלויה בשבת, וכמובן, רק שמירת התורה והמצוות שתעשה את ישראל צדיקים, אז יזכו באמת לגאולה שלמה, ואז יזכו באמת לארץ, לארץ השלמה במהרה בימינו, אמן.